The Heinrich Böll Foundation is celebrating this year its 10th anniversary of the opening of the Israel office in Tel Aviv. Our work takes place in the context of German-Jewish relations, German-Israeli relations, and the Israeli-Palestinian conflict. We work with our partner organizations in the areas of strengthening democratic participation, gender democracy, environmental justice, and relations between Israel, Germany, and the EU. The following are portraits of two of our partners. לינק לאיכות הסביבה היא עמותה רשומה, יהודית ערבית, שנוסדה לפני כ-15 שנה בגליל. העמותה היא משותפת, היא לא רק יהודית ערבית בשם, אלא באמת אנחנו עובדים בצוות משותף, והקהל יעד שלנו גם כן משותף. אנחנו עובדים על נושא של שיפור הסביבה בה אנו חיים כאן בגליל במיוחד. מאוד מעניין זה שאנחנו רואים שיש הרבה... אני מאוד שמחה על שיתוף הפעולה שנוצר עם קרן היינריך בל, שהשנה תומכת בנו בפרויקט מאוד חשוב. השנה אנחנו למעשה עובדים בנושא של אג'נדה ירוקה לבחירות המקומיות. תמיד חלמתי לעשות את הפרויקט הזה, את השינוי הסביבתי באקו-פמיניזם, בלעבוד עם נשים ולשמוע מה הרצונות שלהם ואיך הן רואות את התכנון של היישוב, כי לא ניתן עוד להמשיך לתכנן ולפתח בצורה לא מקיימת, בצורה מאוד מאוד גברית, ולא להתחשב בדעה של הנשים. דרך הפרויקט אנשים פתאום רואים שיש להם פוטנציאל לשינוי. מאוד חשוב לנו כארגון להמשיך וללוות את הקבוצה הזאת גם אחרי שיהיו הבחירות, והם יהיו פורום שילווה את ראש המועצה ואולי אפילו ייעץ לו מבחינה סביבתית. The Adva Center is a think tank that has been thinking since 1991. Its focus is equality, social justice in Israeli society. It does research, policy analysis, all centered on the question, what is the state of the art of equality or social justice in Israeli society with regard to education, with regard to health, with regard to housing, whatever. The project supported by the Heinrich Böll Stiftung is the annual Gender Budgets Conference held by the Adva Center. This conference is for women from grassroots organizations in Israel, Jewish and Arab. It's for government officials. It's also for women and also men in academia. It always talks about the connection between national, or next year is going to be local budgets, and women. Gender, how budgets affect women, how they help women, how they fail to help women, and so on. And usually we bring in a foreign speaker to help us to kind of enlarge the horizons of Israeli women thinking about budget issues. A lot of people in academia use the reports on the conferences in their course materials. We do know that that officials in government use these reports in their work. They're used by different sectors of Israeli society, which makes us very happy. From the beginning, the office of the Heinrich Böll Foundation has offered its meeting room for Israeli NGOs. In that way, our office supports organizations working on advocacy, education and training, political development and legislation in their efforts to promote social change.